המדריך המלא לאינסטגרם לבעלי עסקים. איך להביא עוקבים לאינסטגרם ולגרום להם לקנות. זה יהיה הנושא של הסרטון הזה. כמובן שאם אתם אוהבים את התכנים שלי, אל תשכחו לעשות לייק למטה לסרטון, להגיב, לתת ביקורת, לשאול שאלה, אני אשמח לראות מה אתם חושבים, ולהירשם לערוץ כדי שתקבלו כל פעם התראה שיוצא תוכן חדש. קודם כל אני רוצה להגיד שבתכלס אין לנו פה קסמים, טריקים זדוניים, כל מיני כפתורים שמקצרים את הדרך. זה לא עובד ככה, לא בעסקים, לא בשום תחום בחיים, וכמובן שלא באינסטגרם. אז אינסטגרם זה בעיקרון פלטפורמה לפרסום אורגני, כמו פייסבוק, כמו טיק טוק, כמו יוטיוב, כמו כל הפלטפורמות האלה, והעקרונות של פרסום אורגני תקפים לכל פלטפורמה, שזה בעצם לבנות קהל, לתת לו ערך ולהציע הצעות, אוקיי? השוני היחידי בכל פלטפורמה זה שבעצם יש צד טכני שהוא קצת שונה. פה זה יכול לעבוד ביוטיוב, פה זה יכול לעבוד באינסטגרם, אבל גם השוני בדרך כלל לא ממש מהותי. אז לפני שנתחיל, אני אגיד לכם את שתי העקרונות שאני דוגל בהם בפרסום אורגני. אחד זה הגדלת קהל, תמיד להגדיל את הקהל, לא לדבר לאותם האנשים, כי אם אתם תדברו תמיד לאותם 100 אנשים, בסוף אתם כבר תגיעו לכל הקונים שלכם. מתוך 100 אנשים, 1 יקנה, 2 יקנו. אתם לא יכולים להמשיך לדבר לאותם האנשים, אתם צריכים תמיד אנשים חדשים, אוקיי? אז תמיד באופן אקטיבי להגדיל את הקהל. אנחנו נדבר על איך אנחנו עושים את זה כאן בסרטון הזה. והעיקרון השני בפרסום אורגני זה בעצם עקביות, אוקיי? אתם תמיד חייבים להעלות תוכן חדש. אתם לא יכולים עכשיו להעלות רצוף תוכן יום או שכל יומיים ופתאום להיעלם למשך חודש. זה לא עובד ככה. גם הפלטפורמה של אינסטגרם תראה שאתם לא רציניים, וגם האנשים שעוקבים אחריכם יראו שאתם לא רציניים, אוקיי? אז חשוב מאוד שני העקרונות האלה, הגדלת קהל ועקביות בהעלאת התוכן. אז הבסיס בתכלס בכל חשבון אינסטגרם זה הביו שלכם. אוקיי? עכשיו לפי מה שידוע לי, אני לא מהממציאים של אינסטגרם או משהו כזה, אבל הם בודקים את המילות מפתח שנמצאות בביו שלכם, ולפי זה בעצם מקדמים את החשבון שלכם, אוקיי? זה אומר שכדאי שזה יהיה קשור לתחום. אם אתם מאמני כושר, תכתבו מאמני כושר. אם אתם עוסקים בקוסמטיקה, תכתבו קוסמטיקה. אם אתם מאלפי כלבים, תכתבו מאלפי כלבים, אוקיי? חשוב מאוד שהמילות מפתח של התחום שלכם יהיו כתובות בביו. לא עכשיו הצפה יותר מדי, אבל ככה בקצרה על המקצוע. עכשיו בביו אתם יכולים גם לשים לינק, בפוסטים ובסטוריז לא, אלא אם כן יש לכם 10 עוקבים ומעלה, אתם יכולים לעשות את זה בסטוריז. וכדאי שהלינק הזה יהיה סוג של מגנט לידים. אוקיי? מה זה מגנט לידים? זה בעצם מדריך חינמי שמכניס אנשים לרשימת התפוצה שלכם. עכשיו זה לא חייב להיות מגנט לידים, זה יכול להיות גם לינק לשיחת ייעוץ, שאנשים ממש יגיעו וכבר ידברו איתכם, אבל צריך להיות שם הנעה לפעולה כלשהי, אוקיי? ויש גם אתר שנקרא לינקטרי, שבעצם אתם יכולים לשים לינק, ואחרי שהם נכנסים לדף ששמתם, יש לכם כמה לינקים שם. אז אתם יכולים לשים לינק לשיחת ייעוץ, לינק למדריך חינמי, לינק לערוץ יוטיוב וכל הדברים האלה, וכל זה בתוך דף אחד, שהם בעצם מגיעים מהביו באינסטגרם, אוקיי? אז זה טיפ ככה נחמד, וחשוב מאוד שהביו שלכם ייראה טוב, כמו שבעצם הסברתי כאן. אז איך אנחנו בעצם בונים קהל? Okay? קודם כל, לפני שאנחנו בונים קהל, אני ממליץ שיהיו לנו איזה כמה פוסטים באינסטגרם, ככה שיראה מלא ולא כאילו פתחתם אותו אתמול, נגיד 10-20 פוסטים זה סבבה. והדרך הכי נפוצה ופשוטה להביא קהל זה בעצם שיטת ה-follow and follow. אנחנו בעצם מוצאים איפה נמצא קהל היעד שלנו, שזה יכול להיות כל מיני, אנחנו נדבר על זה תכף, אבל ככה בקצרה, כל מיני עמודים של מתחרים ודברים כאלה. אנחנו עושים follow לאנשים שעוקבים אחרי העמוד הזה, ואז אנחנו בעצם עושים unfollow אחרי איזה יום-יומיים, אחרי שנתנו להם זמן לעקוב אחריהם. בעצם בצורה הזאת, איזה אחוז קטן, לא אחוז גדול, אבל אחוז קטן מהאנשים יעשה לכם follow בחזרה, ואז לאט לאט אתם תתחילו לצבור עוקבים. עכשיו חשוב לא לעשות follow למיליון אנשים ביום, כי אז אתם תקבלו חסימה מאינסטגרם, לעשות את זה במידה, הייתי אומר 20, 30, 40 follow ביום. גם האלגוריתם שלהם הרבה פעמים משתנה, לפעמים חוסמים אחרי קצת פעמים, לפעמים אחרי הרבה פעמים, אז תנסו להרגיש את זה. לא תהיה איזה חסימה גרנדיוזית, מקסימום יגידו שאתם לא יכולים לעשות follow למשך יום או יומיים או דברים כאלה. פשוט תשחקו עם זה, תראו כמה follow אתם יכולים לעשות, וזאת בעצם הדרך הכי נפוצה. עכשיו איפה נמצא קהל היעד שלנו? בתכלס זה נמצא בדרך כלל באחד משפיעני דעה ומתחרים שלנו, אינפלואנסרים ומתחרים, שזה אנשים שיש להם שם בנישה שלכם, או מתחרים כמובן. עכשיו מה שאתם צריכים לעשות זה פשוט ללכת לפרופיל שלהם, ולעקוב אחרי העוקבים שלהם.
מקום נוסף שנמצא הקהל שלנו זה השטגים רלוונטיים. אם קהל היעד שלי הוא מאמני כושר, אז אני יכול לחפש השטגים כמו מאמן כושר, אימונים קבוצתיים וכאלה, להיכנס לאנשים שעשו פוסטים עם ההשטג הזה, ופשוט להתחיל לעקוב אחריהם. אם אתם עסק מקומי, אז אתם יכולים ללכת כל מיני פאבים או מסעדות שבעיר שלכם, אוקיי? ואז זה מאוד פשוט, כאילו האנשים שעשו פולו למסעדה או לפאב מסוים, הם אנשים שכנראה גרים באותו האזור ואתם יכולים לעקוב אחריהם. עוד שיטה טובה להביא עוקבים זה שיתופי פעולה, אוקיי? אם אתם מכירים אנשים שיש להם קהל גדול, תבקשו מהם לתייג אתכם בפוסט, תמורת משהו שיהיה רווחי להם. זה יכול להיות כסף, זה יכול להיות כל דבר אחר. פשוט תנסו לחשוב מה אתם יכולים להציע לבן אדם, שיהיה לו משתלם ושהוא יביא לכם עוקבים. וגם אם אתם לא מכירים, אז פשוט תפנו אליהם ותדברו איתם. כמו שאמרתי, זה חשוב להביא עוקבים חדשים על בסיס יומי, או לפחות שבועי, כדי שלא תדברו תמיד לאותם האנשים. שיטה נוספת בעצם להביא עוקבים זה פרסום ממומן. אני מצאתי שמה שעובד הכי טוב זה לקחת את הפוסטים שעבדו לכם הכי טוב ואותם לקדם. אז חשוב לעשות ניסיונות ולהריץ איזה כמה פוסטים ולראות מה מביא לכם עוקבים יותר זולים. אז לא לקחת פוסט אחד ופשוט להריץ אותו, אלא לנסות כמה פוסטים ולראות מה מביא לכם עוקבים זולים. בדרך כלל עוקב לא אמור לעלות יותר מ5 שקלים. עכשיו יכול להיות שבתקופה שאתם רואים את הסרטון הזה זה קצת שונה, אולי זה יותר יקר, אולי זה יותר זול, פשוט זה מהניסיון שלי בתקופה האחרונה. זה לא משהו שאני עושה כל כך הרבה ממומן לאינסטגרם, כי אני באופן אישי מצאתי שפלטפורמות אחרות עובדות לי יותר טוב מאינסטגרם, אז אל תתפסו אותי במילה הזאת של כמה עולה ממומן לעוקבים באינסטגרם, אבל מהניסיון שלי זה אמור להיות לא יותר מ5 שקלים. וחשוב שהפרסום ירוץ כל החודש בעצם כדי להביא לכם תנועה קבועה, כדי שאינסטגרם יראו שזה חשבון בריא שתמיד גודל והם יאהבו אתכם יותר ככה. הייתי שם אפילו 10-20 שקלים ביום, לא יותר מדי, העיקר שבאמת תהיה תנועה, וזה לגבי פרסום ממומן. רק חשוב שכשאתם עושים את הפרסום דרך הקדם פוסט באינסטגרם, לבחור שאנשים יגיעו לפרופיל שלכם, אוקיי? שבעצם יהיו עוקבים. עכשיו הגענו לחלק של התוכן, שבעצם עם התוכן אנחנו מחממים את הקהל שלנו. זה כל הקטע בפרסום אורגני באינסטגרם בכל פלטפורמה אחרת. אז לפני שאנחנו כותבים או מצלמים תוכן, אנחנו רוצים לדעת מה הרצונות של הקהל יעד שלנו, מה הבעיות שלו, מה הפחדים שלו, כדי שנוכל בעצם לדעת איך לעזור לו. אז בשביל זה כמובן אנחנו רוצים לעשות מחקר שוק, והשיטות שלי לעשות מחקר שוק זה בעצם בדרך כלל שני דברים. אחד זה אמזון, לחפש ספרים בנישה שלכם, לקרוא את התיאור של הספרים, לקרוא את הביקורות הטובות והרעות ולשאוב משם מידע ורעיונות. 2 זה קבוצות פייסבוק של הנישה, פשוט לטייל בקבוצות ולשאוב משם רעיונות, לראות מה אנשים שואלים, מה אנשים מגיבים והכל. ועוד משהו שלא כתבתי כאן, האמת זה יוטיוב, לטייל בסרטוני יוטיוב בנישה שלכם, שזה גם יכול מאוד לעזור, לראות גם את הסרטונים וגם את התגובות. מבחינת התוכן פרופר, עכשיו אנחנו צריכים לעשות ניסויים ולראות עם הזמן מה עובד לנו יותר. אוקיי? אז יש לנו מלא סוגים של תוכן, זה יכול להיות פוסטים עם מלל קצר, פוסטים עם מלל ארוך, זה יכול להיות מלל בתוך התמונה, משפטים קצרים, סרטונים, זה יכול להיות סטוריז שלכם מדברים, זה יכול להיות סטוריז עם תוכן בכתב, זה יכול להיות סטוריז עם סקרים או שאלות, מלא סוגים של תוכן. אני ממליץ לעקוב אחרי אנשים בנישה שלכם ולראות מה הם עושים, מישהו שעובד לו טוב, לראות מה הוא עושה ולמדל אותו, אבל לא להעתיק אלא לראות מה הוא עושה ולעשות משהו עם האופי שלכם. אז אין באמת נוסחה לאיזה תוכן טוב, מה עובד, מה לא עובד, כי פרסום אורגני מבוסס על מערכת יחסים. זה לא משנה לאנשים אם אתם עשיתם תמונה או סרטון או whatever, מה שמשנה זה שהבאתם להם תוכן טוב שיעשה להם שינוי בחיים. אוקיי? שאתם נותנים תוכן טוב, אתם כבר תראו לאט לאט מה עובד לכם יותר טוב, מה פחות טוב, ולא צריך להתרכז בזה יותר מדי, פשוט צריך להתרכז באיכות של התוכן. עכשיו לגבי ההצעות, שזה השלב האחרון, אנחנו רוצים לתת תוכן ולהציע הצעות. מי שלא מציע הצעות, כנראה אנשים לא יגיעו אליו. וזה משהו שאני רואה אצל הרבה בעלי עסקים שהם מעלים הרבה מאוד תוכן טוב, אבל הם לא מציעים, זה כזה, אוקיי, אז התוכן שלך טוב, אבל מה אתה בפועל עושה? האם אתה מאמן כושר או שאתה סתם חובב כושר? מלא כאלה, אוקיי? כאילו אני יכול סתם להסתכל על תמונות וסרטונים מגניבים. אני לא יודע אם הבן אדם באמת מציע אימוני כושר, אז זה תקף לכל עסק, תציעו. עכשיו, אני לא רוצה שתציעו בכל פוסט, כי זה כבר נראה ספאמי וטיפה נואש, אבל הייתי אומר להציע פעם בשבוע, ככה איזה שיחת ייעוץ בחינם, איזה פגישה, איזה משהו שיביא אנשים לטלפון שלכם,
זה טוב. פעם בשבוע מצאתי שזה טוב, אנשים לא מתעצבנים מזה, הם אפילו אוהבים את זה. פעם ביום זה קצת מוגזם, הייתי אומר. אז הסוד באלגוריתם של אינסטגרם ובתכלס כל רשת חברתית זה מעורבות, אוקיי? אם אינסטגרם רואים שאנשים עושים לייקים ומגיבים ומשתפים וכל הדברים האלה, הם מבינים שיש בפרופיל שלכם ערך ולכן הם יקדמו אותו. בגלל זה כדאי שבכל פוסט, כמובן לא ממש בכוח בכל פוסט, אבל לפחות ברוב הפוסטים שלכם, תהיה קריאה לפעולה כלשהי. אם זה תגיבו כאן, אם זה מה אתם חושבים, אם זה תלכו לביו, אם זה תעשו לייק, אם זה שלחו לי הודעה. ברגע שהאלגוריתם רואה שאנשים ממש פעילים עם הפרופיל שלכם, ככה הם מקדמים אותו, ואתם תקבלו יותר עוקבים באופן פסיבי, כי אינסטגרם פשוט יפיצו את הפרופיל שלכם ברשת שלהם. אז מבחינת רעיונות לתכנים, יש לנו מלא תכנים, אני מחלק את זה לכמה דברים, כתבתי פה 3, למרות שבתכלס יש לנו יותר, אבל נתחיל מה3 האלה. אחד זה תכנים בעלי ערך, שזה בעצם, אם אנחנו לוקחים את הדוגמה של מאמני כושר, זה 5 תרגילים ששורפים הרבה קלוריות לצורך העניין, דוגמה אחת. מלא דברים שאתם יכולים לכתוב, משהו שנותן ערך לאנשים, מה שנקרא ידע מקצועי. 2 זה סיפורים, זה יכול להיות סיפורים שלכם, סיפורים של לקוחות שלכם, תהליך שעברתם, תהליך של לקוח עבר, כל דבר כזה או אחר. ו3 זה תכני מעורבות, שזה בעצם, אתם יכולים לשאול אותם שאלות. מה התרגיל האהוב עליכם? מה מפריע לכם פה? מה אתם חושבים על זה? כל מיני שאלות שבעצם יניעו את האנשים להגיב, ליצור דיון, ליצור איתכם אינטראקציה וכל הדברים האלה. אז כמו שאמרתי, אני ממליץ מאוד לעקוב אחרי אנשים בנישה שלכם, לראות מה הם עושים ולמדל את זה. לא להעתיק, למדל, להתאים את זה לאופי שלכם. ברגע שתאמצו סגנון משלכם, אתם לא תצטרכו להסתכל יותר על אחרים, אוקיי? זה רק להתחלה כדי שיהיה לכם ככה קל ותבינו מה לפרסם ואיך. וברגע שיש לכם קהל נחמד, הייתי אומר כמה מאות אנשים, זה הזמן להציע הצעות כמו שדיברתי כאן. פעם בשבוע זה סבבה להציע הצעות. כמובן שאתם יכולים לשחק עם זה אולי אפילו פעמיים בשבוע, אבל לא הייתי אומר כל יום. ממה שראיתי בדרך כלל זה עובד הכי טוב בסטורי, כי מאוד קל לשלוח לכם הודעה דרך הסטורי או להיכנס לביו. אבל אתם יכולים גם בפוסט לכתוב, יש לכם הצעה כזאת, כנסו לביו בשביל לקחת את ההצעה הזאת, וההצעות זה מה שבסופו של דבר יכניס לכם כסף, אוקיי? זה מאוד תלוי בסוג העסק שלכם מן הסתם, אבל אם אתם נותנים שירות שאתם צריכים למכור אותו בטלפון, אז מן הסתם תביאו אותם לטלפון, תביאו אותם לאיזה שיחת ייעוץ או משהו. אם אתם מוכרים מוצרים פיזיים, אז אתם יכולים ישר לשים לינק למוצר. אם יש לכם עסק שמבוסס על פגישות, אתם יכולים להציע פגישה. כל דבר שהוא בהתאם לעסק שלכם אתם צריכים להציע את זה, ואפילו תחשבו על הצעה מפתה, אם זה הנחה כלשהי, אם זה בנדל מסוים, תחשבו על משהו שיניע את האנשים להגיע אליכם. וכמה טריקים ככה לקראת הסיום. אחד זה השטגים, כדאי מאוד להשתמש בהשטגים בכל פוסט, כי זה יביא לכם חשיפה מאנשים שמחפשים. אם אני חיפשתי עכשיו מאמן כושר באינסטגרם, אז אני מקבל כל מיני פוסטים אחרונים שאינסטגרם בחרו לחשוף, וככה אנשים יכולים להגיע גם אליכם. אז חשוב מאוד להשתמש בהשטגים שרלוונטיים לתחום שלכם. אפשר לשים עד 30 השטגים, אז תשימו 30, כאילו תנצלו את המקום כמה שאפשר. 2, לתייג את עצמך בפוסטים שלך עוזר לאלגוריתם מסיבה כלשהי לקדם אותך. אני אישית לא יודע אם זה באמת ב100%, אבל זה משהו ששמעתי שעובד, וזה לא באמת לוקח ממני משאבים לעשות את זה, אז לתייג את עצמך זה סבבה, זה עוזר. לא חובה, אבל אין מה להפסיד. הוספה של מיקום לפוסטים שלך גם עוזר לאלגוריתם, כי כמו שאנשים מחפשים השטגים, הם יכולים לחפש מיקום. אני יכול לחפש עכשיו מה קורה בתל אביב, אם יש משהו מגניב בתל אביב, ואז אינסטגרם יכול לבחור לחשוף אתכם אם תייגתם תל אביב, ואז אני יכול לראות אתכם. והדבר האחרון זה בעצם תעשו פרופיל ביזנס, כי אז אתם תראו ניתוח מתקדם של הנתונים שלכם. אתם תראו כמה קליקים היו לפרופיל שלכם, ובלינק בביו, וכמה אנשים נחשפו, וכמה אנשים הגיעו מההשטגים, וכל הדברים האלה, זה ממש מגניב. אם אתם בעלי עסקים אז זה די חובה. ועכשיו שאנחנו הגענו לסיום, יש לנו כמה כלים שיכולים לעזור לכם לנהל את החשבון מהמחשב. הדבר הראשון זה בעצם נקרא Creator Studio, אתם יכולים להעלות פוסטים לאינסטגרם מהמחשב, זה הרבה יותר נוח, אתם יכולים פשוט לכתוב, להעתיק תמונות מפה משם, ואז לא צריך כל הזמן להתעסק בפלאפון. יש עוד אפליקציה שנקראת igdm.me שאתם יכולים לענות להודעות ולשלוח הודעות דרך המחשב, וקנווה, זה חשוב מאוד לאינסטגרם לערוך תמונות, לעשות את זה יפה, שהנראות תהיה טובה. אז קנווה זה בעצם תוכנה חינמית שאתם יכולים לערוך תמונות בעזרתה, ממש פשוט. זה 3 הכלים שאני באופן אישי משתמש ואני מוצא שהם
אחלה כלים, וזה הכל להיום. אז אם אתם צריכים עזרה נוספת בשיווק, יש את הפרופיל האישי שלי בפייסבוק כאן למטה, אתם יכולים להיכנס, לשלוח לי הודעה, ואני אבדוק אם אני יכול לעזור לכם בשיווק. אם אין לכם עסק עדיין ואתם רוצים לפתוח עסק מ-0, גם לזה יש הדרכה כאן למטה, אתם יכולים להיכנס בזה, לצפות, זה לגמרי בחינם, וזה הכל. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות לייק, להגיב ולהירשם לערוץ, ואנחנו נתראה בסרטון הבא.